השבוע בסדר חברתי. תקשורת מגויסת נגד מאבק הבדואים בתוכנית פראבר. קראו קריאות נגד ממשלת ישראל, הניפו דגלי פלסטין ואל-קאידה. מה אומרים בבית אחותי על השדה הדתי? אני מתנגדת במזרחיות כמו קישוט כזה קטן על המוצא, אני לא קולטת שזה צריך. מייבשים את אל-קודס, הכתבה המרכזית. يعني الفاتوره الرسميه من جيحون انه انا بتفعلهم مجاري ولسيوم تعداد مخا خبرتيت ومتنخلين مول بيته של השר בנט. סדר חברתי, מדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בין שיחות השלום, החלפת הנגיד ומתקפת הפוליו, נעלם לו מהשיח הציבורי אחד המאבקים החשובים שמתקיים בימים אלו, המאבק במתווה פראבר, שצפוי לנשל עשרות אלפי בדואים מאדמתם. היום הראשון של חודש אוגוסט הוכרז כיום זעם שני נגד התוכנית, אך התקשורת בחרה להביא לצופה הישראלי דווקא את הזעם כלפי הבדואים. במאקו פורסמה כתבת ענק שעושה דה-לגיטימציה לבדואים, הופכת אותם לעבריינים ומגישה לנו רשימת שבטים בדואים המוצגים כברוני פשיעה. נשאלת השאלה, למה דווקא ביום בו מנסים הבדואים להגביר מודעות ציבורית לתוכנית פראבר, בחרו במאקו לשלוף כתבת הכפשה שהוכנה מראש. בערוץ 10 עשו מאמצים להציג את המפגינים בהפגנת ההזדהות שהתקיימה בוואדי ערה כאלימים. עשרות עצורים, אבנים ומקלות שהושלכו לכל עבר, ועימות אלים בין כוחות משטרה למפגינים, תמונות שלא נראו כבר שנים באזור ואדי ערה. הכתב אלי לוי לא הביא שום עדות לאלימות עליה דיווח, על אף שמצלמות הערוץ והמשטרה נכחו במקום. האם ייתכן שערוץ מסחרי היה מעלים תמונות של אלימות כלפי שוטרים מצופיו? או אולי לא היו דברים מעולם? לעומת זאת, בכתבה נראית אלימות קשה של שוטרים כלפי מפגינים, שממנה מתעלם הכתב לחלוטין. האם התקשורת גם היא אינה מבינה כי תפקיד המשטרה להגן על המפגינים במקום להקותם? והנה עיוות נוסף. כאלף צעירים ערבים שהגיעו באוטובוסים מכמה מקומות בצפון הארץ, קראו קריאות נגד ממשלת ישראל, הניפו דגלי פלסטין ואל-קאידה. עברנו בקפידה על התיעוד מההפגנה, בדקנו מול צלמים ומפגינים שנכחו בה. לא ניתן היה לאמת כי דגלי אל-קאידה הונפו במקום. הייתכן שערוץ 10 מנסה לצייר את המפגינים נגד תוכנית פראבר כטרוריסטים? ולסיקור של ערוץ 2, כתב הערוץ מסביר לצופים מדוע המשטרה יורה גז מדמיע על אזרחים סמוך לבתי מגורים. ולאחר שהשוטרים יצרו חיץ בכדי למנוע את החסימה, החלו העימותים בין שני הצדדים, יידוי אבנים, ואז השוטרים נאלצו להשתמש באמצעים לפיזור מפגינים, וכך בסוף זה נגמר. 40 עצורים, מספר פצועים, גם מצד של המשטרה וגם מצד של המפגינים. האם זכור לכתב מתי הוא סיקר הפגנה של יהודים שרצו לחסום כביש ונורו בשל כך על ידי המשטרה? האם ירי על מפגינים לא מחייב את התקשורת להדליק לצופים נורות אזהרה ודווקא לבקר את פעילות המשטרה על האצבע הקלה על ההדק? לסיכום, מה לא הוצג לצופה בתקשורת? אף לא מילה על המשמעות של תוכנית פראבר עבור הבדואים ועל מה הם מפגינים. לא ראינו את שלטי המחאה של הבדואים, לא שמענו את קריאות המפגינים נגד התוכנית ואין עמם רעיונות. אין דיווח על עשרות הנפגעים שהזדקקו לטיפול רפואי כתוצאה מאלימות השוטרים, ואין דיווח על קיומן של הפגנות הזדהות שהיו ברחבי העולם עם הבדואים ביום הזעם. ומה כן הובא לצופה הישראלי? כותרות הסתה, תגובת המשטרה שמצוטטת בהרחבה על ידי הכתבים, ומסר אחיד של המפגינים אלימים. למרות פניות חוזרות ונשנות, לא התקבלו תגובות לטענותינו מערוצים 2 ו-10. ולנושא אחר. התנועה המזרחית בארץ פעלה ופועלת רבות כדי לחשוף את מנגנוני הדיכוי הקיימים בחברה, המובילים לפערים המתמשכים שבין מזרחיים לאשכנזים. לרכבת הזו הצטרף בשבוע חולף אמנון לוי, יוצר הסדרה השד הדתי. עשרות פעילות ופעילים הצטופפו בבית תנועת אחותי שבדרום תל אביב לצפייה משותפת בפרק הראשון של הסדרה. אמרתי לה, אמא, את יכולה לשפשף אותי טוב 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 שאני אהיה קצת יותר לבן? לאחר הצפייה המשותפת, התקיים דיון בנוגע לחשיבותו של הפרק ולרגשות שעלו בעקבותיו. הוא מצד המגע שלנו, זה מאוד חשוב לי להגיד, שזה יהיה ברור. וסביר להניח שיש עוד המון אנשים שראו היום אולי את הפרק הזה,
ככה זז להם שם משהו, ופתאום מבינים שזה לא נחלת העבר, וזה לא משהו שעבר, וזה משהו שהוא קיים היום במובהק, ושמעו את זה מהפה של הילדים והנוער האלה שגדלים שם. ואיפה שלא שולחים, בכל המשרדים הכי גדולים שמנהלים את המדינה ומייצגים את החברות הכי גדולות ואת הבנקים, את לא תמציא כמעט עורכי דין מזרחים, ואת תמציא עורכי דין מרקע מאוד מאוד מסוים, עם תפיסת עולם מאוד מסוים. השד הדתי מבחינתי זה מילה מקבילה להשתקה. עדיף שתסתמי את הפה, שזה גם השתקה וגם דה-לגיטימציה מאוד קשה. אני מתדרת במזרחיות כמו קישוט כזה קטן על החוצה, ואני לא קולטת שזה צליקת, כאילו... והיה משהו בתוכנית הזאת שאני חושבת שהיא תעשה חוויה מאוד עמוקה להרבה אנשים שיראו אותה. המשאלת לב שלי זה שכל המזרחים היום ישבו לראות הסדרה הזו, מזרחים. ואז כל מי שלא היה פרידמן או ליבוביץ' וזה, היה סימון לידו. שאלתי את המג"ד למה, הוא אומר אני רוצה לראיין אותם באופן אישי. אז הבנתי שבשם יצחק נהל להשתלב יש לי בעיה. שולה, אני רוצה להגיד לך שהיום, כאילו בקטע הזה, השיפוט שלי על להגיד, אני מזרחית אנדרדוגית מיליטנטית, שהסתכלת עליי ואמרתי, אני לא מבינה את הקרב הזה, אני מבינה את הקרב הזה ואני שותפה לו. הקרנות של הפרקים הנוספים בסדרה התקיימו בימי חמישי הבאים בבית אחותי. ולכתבה המרכזית. מאות אלפי תושבים במזרח ירושלים חיים ללא אספקת מים שוטפת וללא תשתיות ביוב נאותות. שכניהם בעיר המערבית דווקא נהנים מהאספקה והקצבת מים ללא הגבלה. מייבשים את אלקוץ. ישנם דברים שהם ברורים לנו מאליהם. לחזור מהעבודה, להיכנס למקלחת, לקום בבוקר, לפתוח את הברז ולצחצח שיניים. להוריד את המים באסלה, להשקות את העציץ ולהכין כוס קפה. דברים רבים אנחנו עושים כל יום עם מים. ליתר דיוק עם 200 ליטר מים בממוצע לאדם ליום. האם ניתן לקיים שגרת חיים כאשר הברז יפלוט מים רק פעמיים בשבוע? שאת המים לדירה שלנו נצטרך לספק בעצמנו ולאגור אותם במחל מים פרטי על הגג? שמי השפחים שלנו יזרמו אל הרחוב? הייתכן? בהחלט. مشكله الميه والمجاري اللي هي البيوف الموجوده عندنا في منطقه بيت حنينه بتقطع ميه رام الله في بتجي لازم 3 ايام بتيجي و4 ايام بتقطع المشكله هي ان بنعاني منها من 15 سنه هي الميه هذه موجوده عده مرات تكون مستواها زي الانهار بقى في الهسس والدبان وفي الليل بيصير في الحيوانات كمان 106 بتحكي معهم بتقول لهم انا عندي المشكله هاي بقول لك هذه مشكله اكثر من ما احنا يعني بنستطيع انه نساعدك فيها يعني الفاتوره الرسميه من جيحون انه انا بدفع لهم مجاري انه يكون مجاري بين البيوت هذا ما هم موجود في كل دوله اسرائيل כיום לפי הנתונים הרשמיים חסרים 50 קילומטר של קווי ביוב ראשיים במזרח ירושלים. תארו לכם שאתם מתקשרים לחברת המים ומבקשים לחבר את הבית שלכם למערכת מים, ואומרים לכם שבעבר היו בעיות תשלום עם השכנים, אז הם לא מוכנים לחבר את השכונה שלכם. יש ביקוש למדי מים והתושבים סובלים. גחון אומרת שהיא לא רוצה כי, או לא מעניינת כי היא ניסתה ולא הצליחה וזה עלה לכסף ואני חושב שזה עונש קולקטיבי לתושבים. תארו לכם מצב שיום אחד המדינה בונה חומה שמפרידה בין השכונה שלכם לעיר בה אתם גרים ומאותו רגע מפסיקה לספק שירותים עירוניים. אין חיבור למים, אין איסוף זבל, הביוב זורם ברחוב והמשטרה לא מוכנה להיכנס. נשמע כמו המערב הפרוע? זה המצב בשכונות שמעבר לחומה. מאות אלפים מתושבי ירושלים נותקו מהעיר שחוברה לה יחדיו. אנחנו עכשיו בלי מים. אנחנו התחלנו לקנות מיכל של מים גדול, 180-200 שקל, וזה לא יספק את הילדים ביום או יום וחצי. עכשיו אנשים שם גם יש מחלות, עושים מקלחת פעם בשבוע, למה אתה יודע, זה עולה הרבה ואין מים. בישיבה שהייתה בגיחון, הם היו אומרים לנו, אתם מבזבזים הרבה מים.
אמרתי לו, למה? אנחנו לא כמו מסגד זאב, אין לנו בריכות. אשתי, היא בשתי דלי מים, היא משתמשת, היא מנקה את כל הבית. אז הוא גם היה כועס מאוד, הוא אומר, אנחנו לא נותנים לכם שעון, עד שתספיקו לגנוב מים. תשים להם שעון בשכונת השלום, שלא יגנבו במחנה. השכונות הפלסטיניות שבתוך ירושלים, שהן נמצאות מעבר לגדר ההפרדה, הן הדוגמה הבולטת ביותר למחסור של תשתיות. והצינור המים שמגיע לשכונה, אותו צינור מים שהיה מחובר לפני 20 שנה. אז אף אחד לא לוקח בחשבון את הגידול האוכלוסין ששם. ובקיץ האחרון, למשל, עם תחילת הרמדאן, עבר שבוע שלם שאנשים לא יהיה להם מים בבית. מצד אחד יש את האקסיומה המקודשת ירושלים מאוחדת, ומצד שני יש את האקסיומה המקודשת לא פחות ירושלים יהודית. עכשיו, כשבגבולות האלה של הירושלים הלכאורה מאוחדת, קרוב ל-40% מהאוכלוסייה, 38% מהאוכלוסייה הם פלסטינים, כמובן שזה לא מסתדר יחד עם ירושלים יהודית. ולכן המדיניות העקבית והלא מוסתרת היא לצמצם את גודל האוכלוסייה הפלסטינית בעיר. עכשיו, איך אפשר לצמצם את גודל האוכלוסייה הפלסטינית אם את לא מגרשת בפועל? רק על ידי זה שאת לא מאפשרת להם לנהל חיים תקינים. אז אנחנו רואים מחסור אדיר בתשתיות חינוך, אנחנו רואים אפליה אדירה בכל מה שקשור לתחבורה ציבורית, וגם בנושא של המים אנחנו רואים שלא מספקים את התשתיות, ומים זה כמובן משאב בסיסי, אי אפשר לחיות בלעדיו. בהחלט מקומם. ולפני סיום, ביום חמישי בערב התקיימו שני אירועי מחאה חברתיים. הראשון בתל אביב, בשעה 19:00, צעדת מחאה בנושא הדיור, יוקר המחיה והתקציב הדורסני. הצעדה תצא ממאהל ארלוזרוב בתל אביב לקריית הממשלה. בין הקבוצות שהשתתפו ניתן למנות את נציגי מחאת הדיור, נציגי ניצולי השואה, נציגי מאבק הגז ועוד. אירוע המחאה השני התקיים ברעננה בשעה 21:00, מול ביתו של השר בנט, שם תוקם התנחלות חברתית. ההתנחלות תוקם במחאה על אישור מפת אזורי העדיפות הלאומית, שכוללת יותר התנחלויות על חשבון יישובים ראויים אחרים. אביאו אוהלים ושקי שינה. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.